ערב טוב לכם מאצטדיון בלומפילד, אנחנו עם המשחק המרכזי בליגת ווינר, המחזור ה-34. מכבי תל אביב משחקת הערב מול מכבי נתניה כאן ביפו. שתי הקבוצות עולות לכאן הדשא עכשיו, כמו שאתם רואים, גם שתי הקבוצות הערב נרתמות למסע נגד האלימות בכדורגל שלנו. נצטרך לומר בספורט בכלל, ובואו נראה את ההתקפה הזו עכשיו עם ניסיון ראשון וביתה החוצה. ביתה החוצה, אבל הזדמנות טובה למכבי נתניה כבר בפתיחה. כדור מצוין של ניר נחום לעברו של פינס. בסופו של דבר, אל הכדור הזה שועט אחמד סבא. האם אנחנו מתקרבים ל-20 שלו? כדור טוב מאוד עכשיו לעזרה. יופי של מסירה. וביתה טובה. מהלך יפה של כדורגל. מוגרבי עם הביתה, קצת קבוע מעל השאר, אבל בהחלט מצב יפה, חן עזרה מכין לו את הכדור הזה. אתה משאיר את הכדור הזה יפה מאוד, דאבו מכין את הכדור עכשיו, מיכה מכין את זה, ובסופו של דבר הכדור בחוץ, ארגון יתר של ברק יצחקי, שיכול היה אולי לגמור את זה לבד. נכון, ברק יצחקי בימים טובים יותר שלו, היה כבר נכנס פנימה יותר, אתה רואה? והיה מנסה לעשות משהו מתוחכם, אולי זה מסובבת לפינה הרחוקה. יצחקי בסיבוב טוב. במזדמנות עכשיו לדאבו, דאבו לרגל שמאל שלו, מאחל קצת בביתה, קרופניק נאבק שם. עדיין יצחקי, ויצחקי בועך לידיים של אדרי. הזדמנות טובה מאוד למכבי תל אביב בתוך הרחבה. סוף סוף ביתה לשער של יצחקי, ביתה טובה. טובה מאוד. ביתה, היא לא למסגרת, היא על יד המסגרת. תשמע, הכדור בסופו של דבר יוצא לקרן. עוד ניסיון של עזרה. מוגרבי. עובר טוב וגם בועט מהכדור חומק לחוץ. מהלך טוב של פירס מוגרבי. בועט את הכדור הזה חן עזרה. כדור טוב. והכדור הזה חומק החוצה. יכול להיות שהשופט נראה גם דחיפה שם. הוא נקרא על ידי שירן יני. אתה לא מצליח לעצור. ההזדמנות עכשיו, אין נבדל, לכדור של עטר, זו הזדמנות לשער, מסירה טובה. אתה לא מאמין, אתה לא מאמין למה שראית עכשיו, כי אני הרבה זמן לא ראיתי כזו קומדיה של טעויות. איזה קבלת החלטות, מה הסיפור הזה, מה אתם מחזירים אחד לשני, שים את הכדור בשער. מה זה, דור מיכה מקבל כדור, טיבת לשער, רגל שמאל. מה זה? פשוט לא יאומן. הכדור הזה, הנה, מגיע יפה מאוד ליצחקי עכשיו באחד על אחד. הולך לרגל שמאל שלו, כדור מסוכן, כדור יפה. מצוין. וזהו. יצחקי משתחרר טוב, שולח כדור נהדר עכשיו לקולאוטי. קולאוטי מול השער, שער של קולאוטי. ו-1-0 מכבי תל אביב. זה גולר, זה מספיק. שנייה אחת של השתחררות. כדור מצוין שהוא מקבל אחד על אחד מול השוער, ורוברטו קולאוטי יודע לעשות מזה גול יותר טוב מכל אחד אחרי במכבי תל אביב. שער מספר 8 השנה. תשמע, המשחק לא טוב של שתי הקבוצות, והנה דניאל בר נתן מסיים אותו. אני חושב שמכבי תל אביב סיכנה יותר את השער מאשר מכבי נתניה, ולכן הניצחון מגיע לה.